דבר הרבה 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 מעבר למה שאנחנו צריכים לדעת בסופו של דבר. לא היה כל כך הפרדה בניכר לתפן מבחינת מה שרלוונטי בפרט פיננסי ומדינכים. ולכן, אפילו עכשיו הסתכלתי כזה בדרך לפה על מה הוא לימד אותנו, אני אומרת, וואו, מה אנחנו צריכים לדעת את כל... איזו יש דברים לא רלוונטיים, לנו יש את הדברים שיותר רלוונטיים. ולכן, מה שניסיתי לעשות, לקחתי מצגות שאני כבר מעבירה ועושה בכלל, וניסיתי לקבצ'אץ' לדברים היותר קריטיים בשביל שאני אספיק בשעה וחצי לתת כמה שיותר. ומתוך זה אני גם נמצאת בשלושה נושאים עיקריים. אחד, זה בכלל מה זה המסתר הזה שיש לנו, ואני לא נכנסת בכלל לא לאיך הם נוצרו מבחינת תהליכים כימיים ונוסחות, כי לא רלוונטי, ממש לא רלוונטי, זה סוגי מסתר. הדבר השני זה מה יכול לקרות לסלעים, שזה כל הגיאולוגיה הסטרוקטורלית, מה שנקרא. זה קמטים, קערים, כמרים, שברים וכו'. והדבר האחרון, טקטוניקת הלוחות, אולי נספיק אם נעשה כזה דילוג כזה מהיר תוך כדי המצגת. ומה שיותר רלוונטי לנו זה ספציפית הגיאומורפולוגיה של ארץ ישראל, זאת אומרת כל התהליכים שהובילו למה שאנחנו רואים בשטח בעיניי. שעל זה ממש חשוב להתעכב, שלפחות החצי שעה האחרונה תהיה לפחות על זה. ולכן... אפשר יהיה לקבל את המצגת אחר כך? כן. ולכן... אז זהו, אז אני מתנצלת מאוד שיהיו כל מיני שקופיות שפשוט אני אדלג עליהן, כי אם אנחנו רואים שלא, וגם אני פשוט לא יודעת מה אתם זוכרים, מה אתם לא זוכרים, ובאתם אליכם. הכל אנחנו זוכרים, הכל. כן. אז זה ממש, תראו, אמור לרצות. מאוד זוכר. אז זהו. וזהו, ויש לי גם את שיטת חמשת השלבים, אנחנו נלמד אותה, אם תזכרו את השיטה הזאת שלי, אני מניחה שאתם תזכרו את זה הכל. אז ככה. גם אתם ראשונים, אתם ממש הגעתם בהתחלה, אז אתם תחשפו לזה משחקון קטנטן שניתן לעשות אותו לקבוצות, והוא כיפי והוא נחמד, ואיתו מתחילים לדבר על גיאולוגיה, אז אתם תבינו מה זה? כוס קפה. לא. צמח. צמח. לא. אני לא רואה. זה. כוס תה. לא, זה שלושה חתולים בפח זבל. כן? מה זה? זה כלף פותח דלת. לא, לא. זה ג'ירפה. לא, דובר על העץ. וואלה, מטפס על העץ. מה זה? מה זה? רואים רק את הידיים ואת הרגליים שלו. חרדים בהלוויה של עובדיה יוסף. מי זה? מה זה? זה הכובע שלו, והוא עומד על הסולם ומסתכל. אוקיי, בסדר. אז אתה מזווית מאוד, כן. הוא עומד עקומה. אוקיי, אם הוא היה מקסיקני על פסי רכבת, מי זה? מקסיקני עם חביתה. ביתת עין, אם כבר. או... מקסיקני והבן שלו נותנים ידיים. או אמרו לי פעם על נדע שאחד היותר זה. מה זה? נחש. נחש, מה הוא בלה? בלה... חילוזון. תנין עושה אבטיה. לא תנין. לא, מה שאומר אבטיה. לא, לא תנוזר. טיפול. דורבן. לא. מלך. תזכרו כמה יש. שבע. חנוכיה. יש שבעה. חנוכיה זה שמונה. אני יודע, אבל זה שבעת הגלדים של שלגיה. באמבטיה, אני לא יודעת, כנראה בחור חופשי, אני לא רואה את הכובע. קריאת ימצו. נמלה בעונש. נעמידו אותה בפינה. זה בשבילך. רגע, תמסרי לה גם על העונש. ג'ירפה עם נקע. מה, ג'ירפה בלעה? תפול. לא, תסתכל על הצורה של זה. לא רואים שזה אבוקדו? בדי. בטח שזה אבוקדו, זה לא שום דבר. אין לי זמן, אחרי הייתי ממש נותנת לכם לזרוק איזה, מה זה? אני לא פעם פעם שאתה שם. נכון, מה קרה לו? למלצר עם הפפיון? נפל. לא. מחבש דרס מלצר. לא. הוא עומד הפסה. הוא עולה במעלית. הוא נתקע במעלית, כן. מעלית מסגירה לו על הפפיון. יפה. אפשר לבות מכם. מה זה? זה גיאולוגיה? לא. זה סומבררו? כן. אז זהו, אז תמיד פה אומרים את הסומבררו של המקסיקני, מתחיל לאכול. זה סופגניה. סופגניה, עניינים וכולי. לא, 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 חברים. אף לא יודעים את זה טוב, אני אתן לכם רמז. מה זה? כדור הארץ. כדור הארץ.
בארץ, ואז נגמור לפי נדבר על הגנים, המעטפת והכל. הגענו לגיאולוגיה, אבל אני אומרת, זה אחלה טריגר, תמיד תמיד תמיד, רוצה להתחיל לדבר עם החדש, או להתחיל לדבר, לא יודעת, הרי גש, זה חילות בציורים תמיד, קונות את כולם, לא משנה איזה גיל, שמתם את כולכם, אז זהו, אז החלוקה של כדור הארץ וגרעין, מעטפת וקרום, אני לא אכנס לזה עכשיו, אפשר להגיד גם גרעין, גם גרעין, זה לא משנה, ויש גם פנימי וחיצוני, לא נכנס לזה עכשיו, בגדול מה שחשוב לדעת, ושפה מתרכזים כל התמצית של הדברים היותר כבדים, חוק המשיכה, הכבידה, הכל בעצם נמצא שם, המגנטיזם וכולי, כל הדברים היותר כבדים שקיימים בארץ פשוט נשארו שם פנימה, והמעטפת מורכבת בגדול מנוזל ומגזים, שזה מגמה צמיגית, נוזלית, הנוזל הצמיגי שכזה, ולכן אם הקרום, הקרום הדפת שעליו אנחנו יושבים, מהווה בערך אחוז אחד מכלל כדור הארץ, שזה אגב כלום, מה זה אחוז? ממש הוא מאוד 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 מושפע מהמעטפת. ואם המעטפת היא צמיגית ונוזלית וכל הזמן בתנועה, מה זה אוטומטית יעשה לקרום? יזיז אותו וישפיע עליו, אוקיי? הכל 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 בעצם נובע מהתמצית הזו, מהמבנה הזה של כדור הארץ. ולכן צדת היבשות, ואני לא נכנס לזה עכשיו. וארץ ישראל שלה. אז בגדול, אמרתי שאני מתחילה עם סוגי סלעים, בלי להסביר את כל הנוסחאות, כי לא רלוונטי, אלא רק לדעת סביבות היווצרות ואיך זה... ואני גם עושה את זה כחזרה, כי אתם אמורים לדעת את זה. איזה סוגי סלעים יש? שני סוגי סלעים העיקריים. שלושה עמים. סדימנטים. משקע ימים. לא, אוקיי, משקע. יסוד. יסוד. ומוטמרים. מטמורפי או מוטמר, נכון. אז יש לנו את סלעי המשקע, שהם עכשיו מחולקים למה מה? ימים ויבשתיים. נכון, ימים ויבשתיים. ויש לנו את, ממש נמוך לי. ויש לנו את סלעי מה, זה אני מאוד מאוד גבוה. סלעי היסוד, שמחולקים לנו גם לשניים. ל? וולקנים. וולקנים ופלוטון. בסדר? על שם אלי הקיצור, על שם וולקן ופלוטון. אני לא נכנס לזה עכשיו, ויש לנו את הסלעים המטמורפיים המוטמרים, שהם נוצרים כתוצאה מלחץ וחום. בגדול, מה יש לנו ואיך הם נוצרו? קודם כל, לדעת שהעולם שלנו, כדור הארץ שלנו, פשוט מחזור חד מטורף, שהכל הכל הכל נוצר סביבו. זה אומר, הוא מוציא מעצמו את עצמו, ונשאר בעצמו עצמו בקיצור, הכל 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 נשאר בתוך הכדור. איך סלעי משקע ייווצרו לנו? השקעו. על ידי, מאיפה הם השקעו? מסלעים אחרים שקיימים, אוקיי? סלעים אחרים שעברו בליה והסעה והשקעה, זה סלעי המשקע, בסדר? איך יבצרו לנו סלעים מטמורפיים? לחץ מאוד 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 חזק, חימום, לא התחה, אבל חימום מאוד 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 גדול, בסופו של דבר הכירו, זה יוצר לנו את הסלעים המטמורפיים. וסלעים המגמטיים, הם עוברים לנו או מסלעי משקע או מסלעים מטמורפיים, יעברו חימום וגיבוש, סופו של דבר הם... זה הסלעים המגמטיים שלנו, שהם גם יכולים להגיע גם בפלוטונים וגם בוולקנים. אז נתחיל עם סלעי היסוד. את הקטע הזה אני באמת מריצה, כי זה ממש מבחינתי הבסיס של הבסיס. אחרי זה נעבור, מאיפה התמונה? אילת. הרי אילת, זה נכון? אילת, זה נכון. הר שלמה. הר שלמה, כן. סבבה, סלעי היסוד, בואו נראה אתכם, מה אמרנו? סלעים. פלוטונים ווולקנים, סלעות, כל כבוד. מה ההבדל ביניהם? בגדול, סלע וולקני זה סלע שהוא גם כן נוצר לנו, שניהם מגיעים מהמגמה שנמצאת במעטפת, השאלה היא איך הם נוצרים. זה או שתהיה התקררות מאוד מאוד מהירה, זה התפרסות מאוד מאוד מהירה, ולכן בבת אחת הם מתקררים. הרי מה יש לנו כאן בתוך המעטפת אמרנו? מגמה שמורכבת מנוזל וגזים. ברגע שהם יוצאים החוצה, כל הגזים מתאדים, נעלמים באוויר, ומה שנשאר לנו זה רק הנוזל, ובגלל שהוא בבת אחת מגיע מחום מאוד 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 גבוה לקור טמפרטורה של 20-30 מעלות, יחסית קר, ההתקררות תהיה מאוד מאוד מהירה, ולכן גם כן מה שיבצר לנו, המון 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 גבישים בבת אחת. אבל כל הגביש יהיה קטן קטן קטן, כי הם לא הספיקו לעצב את עצמם, הם לא הספיקו להיות מסודרים ומאורגנים, הם בבת אחת התפרצו, בבת אחת התקררו, ולכן גם מה שאנחנו רואים, מה שאנחנו מכירים זה סלעי הבזלת והטוף, שהם מאוד מאוד מחוררים, בסדר? והם גם צבע די אחיד.
המינרלים שלהם לא גדולים, לא רואים אותם, קטנים, קטנים, קטנים. בסדר? אז המון גבישים, והגבישים יהיו קטנים. שלום, מכניסים מאחרים? כן, משנה הפריעות. זה הסלעים הוולקניים. לעומתם, הסלעים הפלוטונים, יש להם הרבה, הרבה, הרבה... רגע, אגב, מי שרוצה לשאול כדוגמאות של הסלעים, למשל, טוב, בזלת, סקוריה, זה יותר איפה הוולקניים, אבל אין בסדר. הסלעים הפלוטונים, ההתקררות וההתגבשות היא מאוד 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 עוד פעם מגיע מתוך המגמה, אבל הם עולים לאט, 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 ואז לכל גביש ולכל מינרל יש זמן להסתדר, להתארגן עם עצמו, לכן מינרלים יחסית גדולים, תראו איך רואים את כמה צבעים פה בתוך אותו סלע, אז יש כמות קטנה, אבל הגבישים עצמם יהיו מאוד גדולים, זה מובן? היה להם זמן להתקרר, היה להם זמן להתגבש, לעומת הסלעים. למה להם היה זמן? כי הם לא התפוצו בבת אחת והגיעו מטמפרטורה של, שיש בתוך המעטפת לטמפרטורה של 20-30 מעלות, בסדר? הם לאט לאט עלו, עולים, מתקיעים, עוד שכבה עולה, עוד שכבה משוצקת, וככה לאט לאט, ואני ממש מפשטת את זה ולא נכנסת מעבר לזה. אני לא חושבת שגם קבוצות צריכות לדעת מעבר למה שעכשיו אחי, סולה, אחי, פשוט תחשוב את זה, בסדר, מקערת מרק, והשכבה העליונה העליונה של המרק הוא יותר קר מהמרק בתחתית הקערת. זה בעצם הסלעים שיש לנו בתוך המעטפת שהם עולים לנו, אז הסלע הצמיגי הזה, הנוזלי, מתמצא לנו לאט לאט, הופך להיות סלע פלוטוני. זה סלעי היסוד שאנחנו רואים בהרי אילת, זה בעיקר מזה הם מורכבים. ונעבור לסלעי משקל. תמונה הזאת, מה זה רואים את הלסיון? במחשב את כל המבינים כלום, אבל סליחתם, אתם ממש רואים שכבות, זה פה בכביש מספר 1, רואים ממש שכבות של שכבות. תמיד כשאתם רואים שכבות, זה סלעי משקל. השאלה עכשיו אם זה סלעי משקל ימיים או יבשתיים, ותכלס אנחנו נראה שיש עוד סוג של סלעי משקל, ועל זה עכשיו אני אעבור. אז כשרואים שכבות זה תמיד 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 משקל, כשרואים סתם גוש, זה סלעי יסוד, ולרוב אתם לא תראו את זה אלא אם כן אתם באילת או בתוך המכתשים. ממש. אז סלעי המשקל מתחלקים לשתיים. יבשתיים, שהם סלעים קלסטיים, סליחה עם הקללה הזו, סלעים קלסטיים, או סלע משקל ימי שהוא מחולק לשניים, זה או סלעים ביוגנים או ביוכימיים, אותה דבר, או סלעים כימיים. איך כל אחד מהם נוצר? קודם כל, בעיניים אנחנו רואים תמיד שכבות, בסדר? הם שוקעים אחד אחרי השני. איך זה קורה? יש לנו... תגידו לי אם אני ממהרת מדי, או שאני משתדלת מאוד מאוד לפשט את זה, גבי. הסלעים הפלסטיים הם סלעים שהם בעצם סבר של חלקיקים. הצטברות של, התלכדות של כל מיני חלקיקים. השאלה עכשיו תלויה בגודל החלקיק. אני עכשיו בתוך סלעי המשקל היבשתיים, אני מדברת על הסלעים הפלסטיים. בסדר? סלעי המשקל היבשתיים שווה סלעים פלסטיים. איך הם נוצרו? תמיד בסביבה יבשתית. השאלה היא, מה זה הסלעים האלה? הם בעצם, אמרנו, כמו כל סלעי המשקל, עוברים תהליך של גליה, של השקעה, של הסעה ושל השקעה, נכון? כמו שאמרתי במצגת לפניכם. השאלה עכשיו תלויה בגודל הגרגיר. סלעים פלסטיים, ממש פשוט לזכור אותם, כי יש בדיוק שלושה סלעים עיקריים שהם כאלה. איך הם נוצרים? הם התבלו מאיפשהו, הם הוסעו. איכשהו, איך בדרך כלל סלעים מוסעים? שיטפונות, נחלים, רוח, מים, בסדר? הסעה, ואז הם מושקעים, זה מתחיל להתלכד, הלחץ זה מה שמלכד אותם. אז הסלעים הללו, הם כמובן תלויים בכוח ההסעה, בעוצמת הזרימה של האנרגיה הזאת שמושקעת בהם, ובהתאם לזה יושקעו. דבר ראשון, ברגע שאנרגיית הזרימה תחלש, אז יתחילו לשקוע לנו הסלעים. מי ישקע קודם? הגרגירים היותר גדולים. אחרי זה הזרימה ממשיכה, אבל ברגע שנכנסת יותר, יושקעו הגרגירים היותר קטנים. בסופו של דבר גם הגרגירים הכי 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 קטנים, ואנחנו נסתכל, אנחנו נראה את זה עכשיו. למשל, מתי יש לנו זרימה שנחלשת? מתי זרימה בנחל יכולה להיחלש? בסוף העונה. לסוף העונה. אוקיי, קודם כל, את צודקת שאם אין בכלל את זה, זה נכון. אבל בדיוק בשפך, בנקודת השפך לים,
זה השלב, שהנחל כבר יותר איתי, או אם יש פתאום עיכול מאוד גדול, או אם הנחל ממש מתרחב, אז ההסעה היא פחות עוצמתית, יותר שוקעת לכם. מישור. נכון, בדרך כלל מתי אבל יהיה מישור במוצא לים. יפה. אז הנה, אז עשי לכם פה סרטוט קטנטה. הנחל זורם ומזרים איתו המון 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 חלקיקים וגבישים. הדבר הראשון שהשקלנו, איך שזה ממש רק יתחיל, זה לא מאוד מדויק כמובן, זה רק בשביל העניין. מה הסלע העיקרי שיש לו גרגירים מאוד מאוד גדולים, גבישים מאוד גדולים, והוא אפילו נקרא תלקיד נחלים? קונגלומרט. קונגלומרט, נכון? לפני כן היה את הברקציה, אבל לא נכנסת לזה עכשיו. קונגלומרט זה סלע חלוקים, מאוד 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 מסיבי, תמיד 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 רואים אותו בשטחי נחלים. והוא גם בעצם מעיד לנו מאיפה המוצא של הנחל, כי הוא מביא איתו חלקיקי סלעים מרחוק. הסלע הבא שיושקע זה אבן חול, אוקיי? אבן חול, אנחנו מכירים אותם בעיקר מהמכתשים. זה האבן החול הנובית שמגיעה לנו מנוביה, אוקיי? ממצרים. אבן חול נובית, כשנגיע לגיאולוגיה של ארץ ישראל אז נבין איך זה פתאום הגיע אלינו משם. והדבר האחרון, האחרון שזה שתשקענו אפילו ממש לתוך הים ממש, סלע דק גרגר ממש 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 דק, שזה? חווה. החרסית. חווה, אני אגיע לחווה בהמשך. כן, לא חווה. אז החרסית. בעצם יש לנו שלושה סוגי סלעים פלסטיים. או קונגלומרט, או אבן חול, או חרסית. זהו, בזה סיימנו את כל סלעי המשקע היבשתיים. אם רואים כאלה סלעים, מה זה אומר? שהייתה לנו סביבה יבשתית, שלא היה לנו איזה אוקיינוס טטיס שהציף את המקום. בדיוק באותה תקופה, האוקיינוס זז, נסוג ונחשפנו את הלכים יבשתיים. אוקיי? אני לא עוצר את הנחל לזרום חומה, אם זה שוקע פה? מה? מה יכולים לומר? לא, כי הוא שוקע בדרך כלל בצדדים, והנחל ממשיך לשטוף. אוקיי, אני לא נכנס עכשיו וכולי. עד כאן סלעי המשקע היבשתיים. סלעי המשקע הימיים מתחלקים לנו לשתיים. אני לא נכנסת עכשיו לכל ההסבר הזה, כי באמת אין לנו זמן, אבל בגדול יש לנו את הסלעים שהשקיעו לנו בים רדוד, ואת הסלעים שהשקיעו לנו בים עמוק. מאחר ואנחנו יודעים שבים רדוד יהיו לנו בעלי חיים מסוימים, לעומת ים עמוק שיהיו לנו פלנקטונים, כל מיני חטאים, כל מיני בעלי חיים שהם יהיו טיפה שונים, ולכן גם ההרכב של הסלע יהיה שונה. זאת אומרת, אופן ההתלכדות שלו וההתגבשות שלו גם יכולה להיות שונה. איך הסלעים הללו נוצרים, של סלעי המשקע הימיים? הם קודם כל מכונים, מתחלקים לנו לשניים. או לסלעים, כמו שאמרנו קודם, או לסלעים ביוגניים, סלעים ביוכימיים, או סלעים כימיים, שעוד לא דיברתי עליהם. הסלעים הביוגניים זה רובם של הסלעים שאנחנו נפגוש בעולם או בעיניים שלנו, ולכן אותם אתם חייבים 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 להקים. הסלעים הביוגניים, זה נשמע כללה ותכלס מה זה פשוט, פשוט הם נוצרים מביוגניים, נוצרים מעולם החי והטבע בעצם. אתם זוכרים את המתודה של עמית דגן עם הברווז והספוג באמבטיה כשהיינו קטנים? לא זוכרים? הוא אמר לנו, תוציאו את זה, ואיך היינו אוהבים להשתמש בצפוג, אתם לא הייתם. ואיך היינו אוהבים להשתמש בצפוג הזה, ולקחת אותו מכל המים, לקבצ'ט, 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 ואז שוב לשימו לטבוע אותו במים, שוב לקבצ'ט, שזה היה ממש כיף. אבל מה קורה בעצם? כל אותם עצמות בעלי חיים, ההידרות שלהם, המינרלים, שהם מרכיבים אותם, של בעלי חיים ושל הצמחים, שוקעים לנו לתחתית אחרי שהם מפיצים, כי הם הרבה יותר כבדים. והמים, מה שהם עושים, הם בדיוק עושים את הידיים שלנו שפוחטים את הספוג, ובסופו של דבר מה נשאר לנו ביד תמיד? ספוג היבש, בסדר? צריך להבין שסלעים, סלעי משקע ימיים, ביוגנים, ייווצרו לנו רק כאשר המים עדיין שם, על מנת ליצור את הלחץ הזה על גבי מה ששוקע למטה. מה ששוקע, שוקע, ולאט לאט כל המים יוצאים החוצה מעוצמת הלחץ הזה, ומה שישאר לנו שם זה הספוג, בסדר? שלום הספוג, הוא קשה. והוא עשוי בעצם מכל אותם דברים ועוד כל מיני מינרלים שקיימים לנו במים. אז הסלעים שאנחנו נראה ושאם היינו מתצפתים עכשיו חוצה להרי ירושלים ולא לבנייני גבעת שאול, אז היינו רואים סלעי גיר ודולומית, אוקיי? דולומית אני כבר אגע בזה פחות, אבל הסלעים העיקריים זה גיר, קרטון, חווה, מסוף, מספרים. אז זהו, משנה, כי גיר
גיא תמיד יבצע לנו בים רדוד. קרטון וצור בים עמוק. צור ממש בים עמוק. חבר, זה מה שאמרתי לך קודם, חבר זה בעצם שילוב של קרטון ושל חרסית. החרסית שהגיעה עם ההסעה של הנחל לתוך הים, והקרטון ששקע שם, כשהם מתערבבים ביניהם, זה ייצור חבר. אז בפועל, קיצור, צריך... אפשר להבדיל ביניהם, בין החרסית לבין החבר, כי בחבר יהיה לנו גם את הקלצית שיש בקרטון, ואז את עושה את החומצה למטה החרסית, אבל עזבו את זה, לא רלוונטי. לכן מה שאתם צריכים לדעת, ושסלעי המשקל המעין זה הסלעים שמרכיבים לנו את רוב ליבו של ארץ ישראל, ואנחנו נראה את זה כשנגיע לפרק של הגיאולוגיה של ארץ ישראל, והתהליך שעבר פה. רוב הסלעים שאנחנו רואים בעיניים זה סלעי המשקל הימיים הביוגנים. ובהם אנחנו יכולים לראות גם מאובנים, ואני לא נכנסת לאיך נוצרים מאובנים עכשיו. חמצה רגע, גיר אמרת שזה בים רדוד. גיר ים רדוד. כן. קרטון, תלוי, לפעמים גם בים רדוד, לרוב תראי אותו בשילוב עם הצור בים עמוק. פוספורית זה בים שהוא עשיר בזרחן ובעצמות של קרישים וכאלה. שיני קרישים רואים המון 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 בתוך הפוספורית, וחבר. זה בעצם שילוב של קרטון עם החרסית שנכנסה לנו מהנחל. בסדר? כשמתרבבים ביניהם זה ייצור חווה. והוא עושה לה מאוד מאוד רך ומאוד מתפרק בקרב. והצור? הצור, עזבי, זה הכי בלגן בעולם, אני ממש לא יודעת להסביר אותו. עד היום מתווכחים ביניהם הגיאולוגים איפה בדיוק נוצר, אבל הוא ים עמוק. בסדר? והוא למשל שכבת השומן. במרק, אפרופו המשל שלנו, הוא ממש כזה שומני כזה, הוא מתקד ביחד, יש לו תופעה שהתלכלית ולכן הוא רואים אותו הרבה, אבל אז בואו נגייס לזה עכשיו. אלה הם הסלעים הביוגנים העיקריים. לעומתם, הסלעים הכימיים הם גם כן סלעי משקע ימיים, והם בעצם סלעים שנוצרים כתוצאה מהתאדות. ברגע שמשהו קורה לים, משהו, למשל, תצמח לנו איזושהי שונית של אלמוגים, בסדר? וממש תתחיל לבודד חלק מהמים מהים העיקרי, אז אותו חלק מהמים ייצור לנו, תיוותר לנו איזושהי לגונה קטנה. בתוך הלגונה לפעמים ייכנסו מהים, בסדר? כי השונית של אלמוגים יתרום למעלה, לפעמים ייכנסו מהים, לפעמים לא. מהים יביאו אותם בעיקר, בעיקר תמיד, סידן, קלצית, שזה מה שיש לנו בעיקר בגיל. אבל ברגע שיש לנו לגונה ופתאום אין לנו קלצית כל כך, אז סידן במים, אחוז הסידן יורד, ואז אחוז המגנזיום עולה, ואז נגיד יבצר לנו דולומית, למשל. בסדר? וסתם דוגמה של התאדות של מים, או בידוד מהים הגדול, ייצור לנו סלעים שהם שונים. בגדול, כשיש לנו בידוד שבסך הכל 10%, זה ייצור לנו דולומית. בסדר? דולומית תמיד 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 יהיה גם כן בים רדוד. לכן כשאומרים ים רדוד, זה לרוב יהיה גיר ודולומית, אלא רוב יבואו ביחד. שאלה אם היה יותר דולומית, אם היה יותר מגנטים, באותה סביבת היווצרות, אם היה יותר קלצית, יותר סידן. אבל זה לא משנה, אני מקווה שאתה לא מבלבל לכם כשאני אומרת את המילים מגנזיום וקלצית. אז מה זה יותר מגנזיום? אני לא מבין שאתה שאלה לצחוק. מדוע יהיה יותר מגנזיום, מדוע יותר קלצית? אמרתי, כי למשל, כששונית אלמוגים תבוא ותבודד אותך מהים הפתוח, אז יש לך פחות כמות של פלנקטונים או כל מיני הצעות שיכולים להיכנס פנימה אל הלגונה, ואז יש לך פחות סידן במים. אז אחוז הסידן יורד, יש לך מתן גידוי, אחוז המגנזיום מעלה אוטומטית. אני לא נכנסת לזה, זה נוסחה, אני פשוט חווה. רגע, אבל זה לא מה שאתם צריכים לדעת? זה גם, אבל ברובו, רובו של הדולומית הוא יותר מגנזיום, והוא פחות יהיה בעלי חיים. קרה גם הגבס והמלח, זה פונקציה של עידוי של המן, בסדר? זה מה שאתם צריכים להבין לסופו של דבר. למשל, הרבה הרבה הרבה, מה שמרכיב במצוק העתיקים, אנחנו נראה הרבה דולומית שם. למשל, אנחנו נראה שם בקצה המערבי של הכרמל, איפה שחותם הכרמל יש שם מצוק דולומית אדיר, איפה שיש את נחל המערות, היינו שם? הייתם שם? אני לא יודעת, לא יודעת, אם הייתם שם? בנחל מערות, נכון, היינו. אז יש שם מצוק דולומית מטורף, ולכן שם אנחנו נהיה המון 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 מאובנים דולומיתים, אני לא אכנס אליהם עכשיו. אבל זה פונקציה של עידוד, והשאלה גם בדיוק איפה זה נוצר, זה תמיד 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 יהיה בים כמה שיותר רדוד. התאדות של 30% יהיה לנו סלע גבס, התאדות של 90% זה יצא לנו ממש סלע של מלח, בסדר? מלח הוא ממש סלע, זה לא המלח ים שאנחנו מכירים היום. בסדר?
אז הסלעי המשקע הימיים בעצם מחולקים לנו לסלעים הביוגנים, שזה רוב רובם של הסלעים, והסלעים הכימיים. מובן? עד כאן סלעי משקע. בואו נראה את הסיכום הקליל, בואו נראה אתכם זוכרים. סלעי יסוד מחולקים לנו לוולקני ופלטוני. זה אתם צריכים לדעת, באמת לא מעבר לזה. וסלעי המשקע סלעי המשקע מחולקים לסלעי משקע ימיים ויבשתיים, כשהימיים הם או ביוגנים וכימיים, והיבשתי זה הקלסטי. מובן? אלה הם הסלעים שיש לנו בעולם. הרגע יש גם סלעים מותמרים. נכון? לא נכנסתי להם עכשיו. מטמורפים. מטמורפים, נכון. אני לא נכנסת להם יותר מדי עכשיו, אבל בגדול, גרנית תיצור לנו שיסט. גיר ייצור לנו שייס, ויש לנו את הקברצית שנוצרת מאבן חול, וראינו את זה במאפייה, במנסרה שם. אז אבן חול תיצור לנו קברצית, אני לא נכנסת לזה עכשיו, אבל זה הסלעים המטמורפיים, הם יכולים להיווצר או מסלעי יסוד שהגיעו ללחץ מאוד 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 וחום מאוד מאוד חזק, או מסלעי משקע שגם כן עברו תהליך של לחץ וחום מאוד מאוד מסיבי, והם יצרו סלעים מטמורפיים. למה אני כמעט לא נוגעת בהם? כי כמעט ולא תראו אותם חוץ מהרעלה. בסדר? כמה תגיעו לשם? לא יודע. מה שיפה זה שאצלנו בארץ באמת אפשר לראות גם סלעי משקע וגם סלעי יסוד. אחד על השני צמודים, זה כמובן ברעלת או במפרישים בנגב, אבל אין זה בהרבה ארצות אחרות. אז לכן אני חושב שאני אומרת גם וגם, או למשל, הסלעים כשהולכים בנחל אלעל, אז יש לנו את המפל השחור, את המפל הלבן. המפל הלבן הוא סלע, משקע, ימי, גיר, במקרה הזה. והמפל השחור הוא בזלת, הסלע משקול, סלע יסוד, פלוטוני או וולקני? וולקני. וולקני, בסדר? ואתם צריכים לדעת ממש בגדול, אלה הם סוגי הסלעים שיש לנו בארץ. אבל יש לנו... מי שלא הייתה מהתחלה, אמרתי, יש לי שלושה דברים שחשוב לי שנדע אותם היום, שנצא עם שורה תחתונה מהם. איזה סלעים יש לנו? מה יכול לקרות לסלעים? זה תוצאה של קמטים ושברים וכו', שזה אני עכשיו אגע. בסופו של דבר, גם נתמקד בגיאולוגיה של ארץ ישראל, התהליך שעברנו כאן במיליוני שנים האחרונות. אז הוא היה אומר, שלושה דברים עולם הגיאולוגיה עומד, אם אתם יודעים על זה, אתם יודעים גיאולוגיה. צריכים לדעת שיש שלבים. על השיחוב, על הכימות ועל הבליה. קודם כל יש לנו שיחוב, או יסוד, לא משנה, סדר. סלעים, קודם כל הם הגיעו. הדבר הבא זה שמשהו יקרה להם, משהו יקמל אותם, או משהו ישבור אותם. ואחרי, בסופו של דבר, אחרי השלב הזה, תיצא לנו בליה. יכול להיות שיהיה שוב כימות, ושוב בליה, או שוב משקע, או שוב דבר, אבל צריך לדעת שיש שלושת הדברים האלה, וזה כבר עניין גיאומורפולוגי, ובעצם כל מיני דברים שעוברים על הגיאולוגיה. אז אני נכנסת לכמה מושגים, רק שחשוב לי שתבינו אותם, שכשתקראו מאמרים או שתקראו את הדברים האלה, אז אתם תבינו מה ההבדל בין קמטים, בין כמרים וקרים, לבין שברים, בסדר? זה שני דברים שונים, וזה מה שנקרא גיאולוגיה הסטרוקטורלית שלנו. אנחנו יודעים סלעים, בואו נראה מה יכול לעבור על הסלעים. יש שתי התנהגויות. אם מקמטים ועוזבים, יכול להיות שהסלעים יחזרו לצורתם המקורית. אוקיי? זה תלוי עכשיו מה המרכיב של המצלע. ויש לזה בדיוק התקמת. יש התנהגות פלסטית שהיא כשמקמטים ועוזבים את זה, בסופו של דבר הסלעים יישארו בצורת הכימות שלהם. זה כמו נגיד פלסטלינה. תיקחו פלסטלינה שהיא רכה ותעצבו אותה, וההתנהגות שלה תהיה מאוד, מאוד גמישה, ולכן אתם יכולים לעצב אותה כמו שאתם רוצים. אחרי זה כשתיקחו פלסטלינה שכבר התייבשה, ונסו את זה, בסופו של דבר היא גם תישבר. אז יש פה עניין של הרכבים של המסלע, והשאלה אם המסלע הוא רך או קשה. אז הדבר הראשון שאתם צריכים לדעת זה תופעת הקמטים. קמטים זה מה שנקרא אנטי-קלינריום, כשיש לנו רצף של אנטי-קלינות וסין-קלינות, ומי שלא רוצה את הכללות, שפשוט יכתוב קמר וקר, אוקיי? כשמדברים על כמרים ועל קערים, זה תוצאה של כימות. זה לא שבר, זה לא הרמה, זה לא שום דבר אחר, בסדר?
משהו כימת את זה, הכימות... כשאת עומדת ונראה את החולצה שלך, כן. אני רואה את הנכון לפני החגורה, אז זה ממש קמטים. ממש ממש קמטים, כן, ממש, התמונה שלי עברה כימות. טוב שדרג בחוצה. אנטי קלינות וסין קלינות, יפה. אז הכמרים, הקערים וכמרים, למה זה חשוב כל כך לדעת? אתם תראו עמד את ההבדלים, כשאם אנחנו נלך, אם אנחנו נסתכל על השכבות, אנחנו נראה שהשכבות בעצם עברו את הכימות. לעומת שברים, שאנחנו נראה שהשכבות נשארו, נשארו ישרות, נשארו אופקיות, אבל משהו שבר אותם. ולכן חשוב לדעת, הרבה פעמים על פני השטח, אם אנחנו לא גיאולוגים ממש מביני דבר, אנחנו לא נדע להבדיל. אז צריך להבין למה שנאמר לנו במאמר או במה שקראנו על אותו אזור. אוקיי? אז זה כמרים וקערים. אנחנו נראה בארץ כשנגיע לפרק הזה, איך הם נוצרו הכמרים והקערים הללו. ומי בתוך הקטגוריה הזו. אז כמובן, השלב הראשון, כימות, כמובן, זה תמיד יהיה משני הצדדים, אוקיי? זה תוצאה של איזושהי לחיצה מסוימת, שתרים, כאשר השלב הראשון הוא אופקי, השלב השני, פתאום, זה לא באמת זה, הכל תלוי בעוצמה, בסופו של דבר, זה מה שייווצר. כאשר ככל שאתה יותר קרוב למוקד של הכימות, הכימות יהיה הרבה יותר רציני ומסיבי, וככל שאתה מתרחק, הכימות יהיה יותר מינון כזה, יותר נמוך, יותר קליל שכזה, כמו למשל בארץ, שאנחנו מחוקים קצת מכל מיני דברים שקרו, אבל לדבר על זה אחר כך. למה זה חשוב? כי אמרנו על שלושה דברים, עולם הגיאולוגיה עומד, נכון? על השחרור, על הכימות, ואז מה יהיה לנו? בליה. ולכן, אם פעם השכבה הזו שהיא השכבה הכי חדשה, לעומת השכבה הזו שהיא הכי עתיקה, בסדר? מובן כי היא שקעה קודם, ואחרי זה היה את הכימות. ברגע שכל החלק הזה התבלה והוסר, אז כשאנחנו נלך על פני השטח, יכול שאנחנו נטפס, אנחנו נגיע למעלה, אנחנו בהתחלה נהיה בשכבה הכי צעירה, ככל שנתקרב למרכז, בסופו של דבר נגיע לשכבה הכי... הכי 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 עתיקה, אוקיי? זה בקמר. בקר זה יהיה בדיוק הפוך. בואו נראה את זה. אין לי את זה כאן, אבל בקר אתם יכולים לדמיין את התמונה ההפוכה, בסדר? שעכשיו נגיד אני הפכתי את זה ואני פה הולכת, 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 הולכת. הגעתי בסופו של דבר, החלק הכי פנימי, זה השכבה... לא, זה בעצם זה לא יהיה ככה, זה לא יהיה ככה, אני צריכה, אין את הסרטוט הזה פה, סליחה. לא משנה, אבל בקר זה יהיה בדיוק, בדיוק, בדיוק הפוך. בסדר, כשאנחנו נטייל בחלק העליון, אנחנו נהיה בשכבה הכי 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 צעירה. זה בעצם אני צריכה עכשיו להמשיך את השכבות האלה פה, בסדר? אנחנו נטייל על השכבה הזו, הצהובה הזו, ואנחנו נגיע אליה, כשאנחנו בשיא הקר, על השכבה הכי צעירה היא זאת שתהיה במרכז. ובקצוות יהיו שכבות יותר... יותר עתיקות, זה בדיוק הפוך. ככה גיאולוגים יכולים להגיד אם זה כימות או לא. עד כאן הקמטים. אז כשאומרים כמר וקר, זה קשור למערכת של קמטים. יש חוץ מזה שברים. יש כל מיני סוגים של שברים. יש לנו את השברים האנכיים, שהם תמיד, תמיד, תמיד... נפלות משהו זמן, נכנס לזה. בסדר, אני אעשה את זה ממש בקצרה, ותגידו לי אם אני... מזדרזת מדי, ואם זה לא מובן. שבר תמיד תמיד יהיה אלכסוני, כלשהו, אחרת הוא לא יישבר, בסדר? זה משהו שקורה, ובסופו של דבר, איזשהו לחץ, או שמצמיד, או שפותח, משהו יקרה, בסדר? ששני גושים בסופו של דבר יישברו. והשבר, כמו ששומרים ביצה, אף פעם לא יהיה שם. מה לעשות? ככה זה בעולם הטבע שלנו. תמיד הוא יהיה אלכסוני. עכשיו השאלה היא מה קורה, זה מישור השבר, בסדר? השאלה היא מה קורה לגושים. אנחנו רואים שיש לנו את הגוש הזה, הוא נקרא הגוש הרוכב, והגוש הזה נקרא הגוש השוכב. יש את מישור השבר, השאלה אם הגוש נמצא מעל מישור השבר, אם הוא רוכב אליו, או אם הוא שוכב מתחתיו, זה מובן? אבל תופעה מסוימת של מתיחה תגרום לכך שהגוש הרוכב ירד למטה, בסדר? זה נשמע הפוך, כי הוא גוש רוכב והגוש השוכב, אבל בגלל המתיחה, מה שקרה לגוש הרוכב זה שפשוט החליק מעל מישור השבר וירד למטה. לעומת
הלחיצה, שכשמשהו לוחץ על שני הגושים האלה משני הצדדים, אז הגוש הרוחב עולה למעלה, על גבי מישור שבר. אתם מבינים את זה? אני חוזרת שוב על, על המושגים. מישור השבר זה בעצם האלכסון הזה שבעזרתו נוצר השבר, שהוא השבר, הוא המוקד של השבר. יש לנו גוש רוחב וגוש שוכב. גם כך, אם אני אעשה את זה עכשיו הפוך, איפה הגוש הרוחב יהיה? משמאל או מימין? שמאל, רוחב משמאל. הגוש הרוחב. שמאל. זה מישור השבר. בסדר. משמאל. הגוש הרוחב הוא תמיד מתחת למישור השבר. בסדר, השאלה אם השבר הוא כזה או כזה. אבל יש לנו גוש רוחב וגוש שוכב. אם יש לנו מתיחה, הגוש הרוחב יחליק על מישור השבר וירד למטה. אם יש לנו לחיצה, הגוש הרוחב יתרומם ויעלה למעלה מעל מישור השבר. לשבר של מתיחה קוראים שבר נורמלי, ולשבר של לחיצה קוראים שבר הפוך. עד שלא אותי בה. ככה החליטו בגיאולוגיה. בסדר? אז יש לנו או שבר נורמלי, או שבר הפוך. בסדר? זה כבר שלב ב' של המתיחה, תראו. וגם נמצח, וזה גם יורד למטה. אז שני הדברים האלה קוראים ביחד. גם פתיחה וגם ירידה למטה. תראו מה קרה לנחל. פתאום אין לו לאן ללכת. ממש מסכן. אז זה המתיחה לעומת הלחיצה. שבר נורמלי, בזמן המתיחה, כמו שאמרתי, הבלוק הרוחב שמעל מישור השבר יורד מפלס לעומת הבלוק השוכב. בסדר? בשלב הבא יכול להיות שאנחנו נלך על השכבה הירוקה, נגיד עכשיו נוריד את הטיפה למטה, נלך על השכבה הירוקה ואנחנו נתנגש בדבר הבא שנראה, שכבה צהובה, שהיא קדומה יותר. בסדר? אנחנו יודעים, או, יש פה שבר, משהו קרה פה, ואנחנו אפילו יכולים להגיד, שכנראה, אם אנחנו רואים את השכבות היום זה כבר הקצניות, אנחנו יכולים גם להגיד שזה שבר נורמלי, מה שקרה פה. בסדר, מתיחה תמיד ייצור שבר נורמלי. בשבר, הנה זה, הנה יש לי פה את כל השלבים, בסדר? ממש רואים, תראו, ממש זה מתנגש פה בשתי שכבות אחרות לגמרי, השכבה העליונה. בסדר? זה השבר הנורמלי. ועוד השבר ההפוך, הבלוק הרוחב, אמרנו, עולה מעל מישור השבר כי משהו לחץ אותו ופשוט הרים אותו למעלה. זה הגיוני, נכון? יפה. בואו נהיה את השלבים, בסדר? לרוב מה שיקרה כאן זה שכבר כל החלק הזה יתבלה ויפול. יהיה לנו כאן בולדרים, אבל אפשר לראות את זה כי ממש ראו את המדרגות האלה. עכשיו אני נכנס לעוד שני מושגים שאתם תתאבלו בהם, ומה לעשות שזה אז... גרמנים נתנו לנו את המושגים האלה גראבן ורוף. אני לא כל כך מבינה בגרמנית, אבל אני לא יודעת מה זה אומר. אבל בגדול, אם יש לנו שני שברים נורמליים שהם אחד מול השני, בסדר? שני שברים נורמליים. יש לנו פה, בואו נסתכל שנייה רק על השבר הזה. בסדר, השבר הזה, כי עד עכשיו היינו עסוקים בשברים בצורה הזאת, אז אנחנו מכירים. זה בלוק, זה הבלוק ה... רוכב, וזה הבלוק השוכב, נכון? מה קרה במתיחה? נפל. נפל. הופ, יש לנו פה עוד שבר, זה הבלוק הרוכב, וזה הבלוק השוכב. מתיחה, הבלוק הרוכב נפל. זאת אומרת, יש לנו פה שני שברים נורמליים, נכון? והם יצרו לנו? גראבן. בסדר? יצרו לנו, נותר לנו כאן גראבן, מקום שהוא נמוך, לעומת מקומות שהם גבוהים. בניגוד. בניגוד לקמטים. רייב, קבר. גראבן זה קבר. גראבן זה קבר. גראבן זה קבר. גראבן זה קבר. אני לא יודעת, אני לא יודעת. לעומת נגיד, הקמטים וקערים וכמרים, הם יהיו לנו כאלה, בסדר? אנחנו נראה את השכבות ממש לא ככה, בסדר? הביטוי שלהם בנוף הוא שונה. יש ביטוי של שברים, יש ביטוי של כמרים וקערים. אז זה שבר, שני שברים נורמליים יכולים ליצור מתיחה, אבל, הנה בסדר, זה רק להראות איך זה היה לפני, איך זה נהיה אחרי זה, ואיך זה בסופו של דבר. למשל, טוב, אני לא יודעת עדיין בארץ ישראל, איפה? שני שברים נורמליים גם יכולים ליצור לנו הורסט. איך יכול להיות? הפעם שני השברים, שני מישורי השבר, הם לא כאלה, הם כאלה. אבל עדיין יש לנו כאן מתיחה. איך אני יודעת? בואו נסתכל, אנחנו כבר למדנו את הכלים האלה לראות, יש לנו פה בלוק שהוא... רוכב, רוכב. הוא על מישור השבר. הבלוק הזה רוכב, על גבי הבלוק הזה. בסדר? הבלוק הזה רוכב, על גבי הבלוק הזה. בסדר? ולכן, מתיחה תגרום לבלוק הרוכב לרדת. שני בלוקים יורדים משני הצדדים, רק בלוק אחד נשאר שם למעלה, זה הורסט. למשל מצדה.
הרבה פעמים יהיה לנו מערכת של הוסטים וגרפנים אחד ליד השני, כי יהיה לנו שברים כאלה וכאלה וכאלה וכאלה, בסדר? אחד ליד השני. אז יהיה לנו פשוט הרבה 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 גרפנים והוסטים אחד ליד השני. עד גם השברים האנכיים. כן. הוסט תמיד צריך להיות משברים קצת אותו דבר. בדיוק. גם בהוסט וגם בגרפן חייב שיהיו לו שני שברים משני הצדדים. בסדר? והם תמיד יהיו תוצאה של מתיחה. תמיד. כי מתיחה שווה שברים נורמליים. בסדר? עד כאן לגבי השברים האנכיים. יש לנו גם שברי תזוזה אופקיים, שזה למשל, בסדר? זה לא, אין פה שום מתרוממות או שום ירידה. שברי תזוזה אופקית. בסדר? ואין לנו התרוממות ואין לנו ירידה, אבל יש לנו פה שני לוחות שפשוט נעים אחד ליד השני, בסדר? ונוצר ביניהם איזשהו חיכוך, אבל אין פה פתיחה, אין פה התנגשות, אין פה איזה משהו, לרוב זה כן גם יהיה מלווה ב. אבל בגדול, ככה נראה השבר הזה. בסדר? אז אנחנו רואים את הדברים האלה, נשארנו מבחינת גובה השכבות באותו גובה, בשני הצדדים, אבל יש פה עכשיו שינויים במרחק, בכיוונים, צפון, דרום, מזרח, מערב, לא משנה. למשל, טרנספורם ים המלח הוא שבר תזוזה אופקי, במקרה שהיה לנו גם כן גבול פתיחה, אני לא נכנס לזה עכשיו, אבל בגדול הוא שבר תזוזה אופקי, ולכן אנחנו נשארים עם אותם פלטות, פחות או יותר גם באותה מפלס, אותו מפלס של שכבות. חוץ מהשבארץ יש לנו אחרי זה עוד איזושהי הרמה, וגם כאן שם יש לנו הרמה, אבל אני אגיע לפרק הזה עוד מעט. בסדר? אז זה למשל. בסדר? רגע, אני אעשה את זה עכשיו, כי אין לנו... אתם יודעים מה? כן, משהו אחד, כי זה ממש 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 יפה. מה קורה כש... הרי שבר אמרנו, אף פעם לא ישר, נכון? כמו שהשברים האנכיים הם כאלה, גם בשברי התזוזה האופקיים זה אף פעם לא יהיה ישר. כמו ביצה, בסדר? זה המשל הקבוע שלי. כששומרים ביצה זה תמיד יהיה... בסדר? הרבה פעמים גם יהיו לזה כל מיני שברים משני כאלה. לכל הצדדים, בסדר? ולמשל כל העמקים הגדולים שיש לנו הם שברים משניים, שברים גור וכולי זה. אני לא נכנס לזה עכשיו. ואם יש לנו כאלה, הוא הסביר לנו גם, פשוט לא תחורית. אם יש לנו את הזיגים הללו, אוקיי? בהתחלה הזיגים הללו היו מחוברים. טוב, לא משנה. בהתחלה הזיגים האלה היו מחוברים, בסדר? כל זה תמלאו את זה, בסדר? מבחינתי. עשו את זה למעלה. תמלאו את זה קודם. שניהם עכשיו, זה זז לכאן, וזה זז לפה, נכון? אם הזיג הוא שמאלי, תמיד יהיה לנו כאן פתאום משהו שנפתח. וככה למשל נוצר לנו פה ים המלח, או שם הכינר, או פה ים סוף. אבל אם עכשיו אין לי זה כאן, הנה אני ארד פה, אם הזיג הוא לצד השני, תראו, אוקיי? בהתחלה זה זז לפה, וזה זז לפה, נכון? זה זז דרומה, וזה זז צפון. בסדר? בגדול זה לא נכון, שניהם זזים צפון, רק פשוט לוח הרב מהיר יותר, אבל לא נורא. אחד יחסית לשני, הוא זז דרומה והוא זז צפונה באופן יחסי. אז ברגע שהזיג הוא לשמאל, ייצור לנו בסופו של דבר את הפתיחה הזו. בסדר? ים סוף, ים המלח, כנרת, עמק וכולה. אבל אופ, מה התרומם פה? רגע, כי פה היה לי זיג לצד ימין. ואז מה קרה? אם עכשיו הזיג הוא לא כזה, אלא הזיג הוא כזה, ועדיין הוא זז לפה וזה זז לפה, נכון? אז זה לוחץ וזה לוחץ, ובסופו של דבר זה ירים, בסדר? פה לא אכפת לו שהוא זז לכאן והוא זז לפה, כי הוא מותח והוא מותח, בסופו של דבר הם יהיו כאלה. אבל פה יהיה לנו איזושהי התרוממות, זה מובן מה שציירתי? סליחה על החוסר השקעה. למה ששם התרוממות? כי פה, כשיש לך זיג, כשיש לך טרנספורם שהוא שמאלי, שזה מה שנקרא הטרנספורם שלנו נגיד, יש לך זיג לצד שמאל, זה מסתדר לו עם ההליכה. כי תראי, הוא זז, כל החלק הזה נע עכשיו לכאן, וכל החלק הזה נע לפה. אז הם לא מתנגשים, זה טיפה נפתח לפה, זה טיפה נפתח לפה, בסופו של דבר, זה יהיה פה, הלוח הזה,
בסדר? ואז לפה, בלוח הזה, זה אז דרומה. כאן זה קורה לך בדיוק הפוך, כשהזיגו לצד ימין. מה זה קרה? פה. כשהזיג פה של השבר הוא לצד ימין, והוא רוצה ללכת צפונה, והוא רוצה ללכת דרומה, הם מתנגשים ביניהם, ותיווצר פה איזושהי תרוממות מסוימת. זה שזה החרמון שלנו. זה מובן? בגדול. את חוזרת עוד פעם על ים המלח? את כל הסיפור? אני אנסה אז לחזור על ים המלח. הלוואי שאני אגיע לזה, כי אני רוצה להגיע לפרק של מה קרה פה בארץ ישראל, כדי שזה ישבו אותם בראש, ואז אחרי זה... מוצי, קדימה. אוף, ידעתי שזה יקרה בפני חשבון. כן. תתי אותו לפה. זה אג'לם מן אל שיטן. זה שבר או משהו. קדימה. יפה. נקרא תזוזה אנכית. בוא נראה, רואים את זה? קשה לי להסביר את זה מפה. אני, מקסימום אני... את שולחת לך. אני מציינת את העבודה. אוקיי? אז יש לנו כל מיני, בסיכום כללי, גושים שנוצרים כתוצאה מהעתקים. כל השברים האלה, האם הם נורמליים או הפוכים? נורמליים. כולם נורמליים, בסדר? וכולם הגוש הרוכב יורד למטה, בסדר? העתק זה עוד במילה נרדפת בשבר, בסדר? משהו נעתק ממקומו, משהו זז. אז יש לנו הרבה מישורי שבר, אחד על השני באותה, שהם נמצאים באותה זווית, אז יהיה לנו כל מיני גושים של העתקים. נגיד, כל מצוק העתקים, לא סתם נקרא מצוק העתקים, כי כל כולו כזה. בסדר? רק שהחלק העליון נתבלה, אז לא רואים את זה, אבל זה מדרגות, מדרגות, מדרגות. אתם מטפסים את נחל רחף, או את נחל מור, לא משנה, אם מטפסים את המעלים האלה ועולים למעלה, אז פשוט רואים, אתה היית בשכבה הזאת, אתה עולה למעלה, אופ, אני באותה שכבת סלע, אתה עולה למעלה, באותה שכבת סלע, ממש קשה להגיד באיזה תצורה אתה בדיוק, או באיזה פרט אתה בתוך החבורה, כשאתה עולה את הנחל. אבל מצוק העתקים הוא ממש כזה, הוא מדרגות, מדרגות, מדרגות. למשל, גם כל בגליל, אני לא נכנס לזה עכשיו כי הוא טיפה יותר מסובך. לסיכום, איזה תופעות עיקריות יש לנו ואתם תתקלו בהן במונחים, במושגים שיש, ותתקלו במונח, במונחים שמר וקר או אנטיקלינה וסינקלינה, זה קשור לקמטים, קימות, בסדר? זה לא שבר. תתקלו בגרבן, זה שני שברים נורמליים. קרוס, שני שברים נורמליים. או שיש לנו גושים נטויים, זה בעיקר מה שיש לנו בארץ. ולכן אני לא נכנסתי לכל שאר הדברים שגם כן קיימים. וכמובן גם שברי תזוזה עוסקים, ונגיע לזה אחרי. נדידת היבשות, לדעתי, אני פשוט מדלגת, כי נראה לי חבל לנו על הזמן. בגדול, אם היה לנו זמן, אני מראה לכם קטע קטן מדן הקרח, אוקיי? הנתונים הכלליים, בסדר, הגרעין, המעטפת, אני לא נכנסת לזה עכשיו. בסדר? בגדול, אנחנו צריכים לדעת שהתגלו מינים של דינוזאורים משני הצדדים, התגלו קרחונים שנשטפו ורואים ממש את הצורה, מאיפה, מה המקור שלהם, איך הם גלשו, ורואים את זה אחרי, גם בדרום אפריקה, גם בדרום אמריקה, גם באוסטרליה, אז יודעים שהם היו מחוברים אחד עם השני. אני לא נכנס לזה עכשיו, איך הכל התגלה. רכס מרכז אוקיאני, מה שכן, אני אדלג, זה כן חשוב משולש האש. אוקיי, זה כן חשוב לי שתדעו, שיש לנו שלושה גבולות פרסונליים בין יבשות, אוקיי? עד עכשיו דיברתי ממש ברמה העקרונית של איך סלעים נוצרו, בסדר, איזה סוגי סלעים יש לנו, מה יכול לקרות להם? עכשיו, בטיפה מבט על, כשהיבשות נודדות לנו, הקרום הזה זז על גבי אותה מעטפת, אז מה יקרה להיווצר? יש שלושה סוגים של גבולות אופציונליים. אם יש לנו פה גבול כזה שבו הגוש האוקיאני או הקרום האוקיאני פשוט, בגלל שהוא יותר כבד, נופל למטה מתחת לקרום היבשתי, תיווצר לנו איזושהי התנגשות שמה יקרים לנו? הרים, בסדר? ותמיד בהתנגשות הזאת יהיה לנו הרבה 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 הרי גז, הרבה הרבה פעילות וולקנית
ונגיד כל משולש שיש, יש לנו מסביב לוקיינוס השקט שם. לעומת זה, יש לנו פה גבול פתיחה, בסדר? גבול פה של התרוממות של רכס מרכז אוקיאני, שלאט לאט, לאט לאט יזיז לנו פה וימתח לנו פה את, את הקרום, ולכן גם הקרום הזה ייכנס מהיר יותר לתוך הקרום היבשתי, והקרום הזה ילך לפה ויכנס פה מתחת איזשהו קרום אחר ש, של יבשה שהתחיל, בסדר? שהוא גם כן אותו גבול כמו פה, בסדר? אז אלה שני סוגי גבולה. יש לנו פה, שימו לב, עוד גבול של... לא, תראו מה קורה, שניהם היו ביחד, עכשיו הם זזו בדיוק בהעתק וטרנספורם. אבל כאן לא יהיה, בתוך האוקיינוס גם יכול להיות לך התפרצות של גז. כן, כן, כן. ככה נוצר אוקיינוס. בבסיס כל אוקיינוס יש לכם איזשהו רכס געשי שפותח. אז יש לנו פה גבול, אם שני הגעשי המושגים, גבול הפחתה, משהו פה מופחת, וברגע שזה נכנס פנימה, זה ממש מתרומם ועולה פה. יבצרו לנו פה הרבה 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 רכסים. גבול פתיחה, בסדר? שימתח לנו את ה... בעצם האוקיינוס נהיה יותר ויותר רחב. מתחת לפני המים, מתחת לפני השטח, יבצרו לך כל אותם הרי געש שדיברת עליהם. ויש לנו גם כן כמובן טרנספורם, שזה החלק הזה. זה למשל מה שאנחנו מכירים, טרנספורם יבשתי, שזה בים המלח שלנו. שלכן יותר נכון גם לקרוא לו טרנספורם ים המלח, זה לא ה... שבי סורי אפריקאי. אם נסגר את, נו, את זוזת היבשות וכל הסיפור הזה שממש לא דיברתי עליו עכשיו, זה עוד פעם, דיברתי על המחזוריות שקיימת בכדור הארץ, זה נראה לי מפעל המחזור הכי גדול ש, שיש לנו בעולם, זה פשוט היבשות ממחזרות את עצמן. זה נכנס לתחת לזה, אז זה מתרואה לפה, זה מתבלה לים, זה נכנס לכאן, וזה... ברגע שהוא גם כן נמתח, וגם הוא נמתח, אז אלה יעלו, ובסופו של דבר זה יגיע לזאת השני של כדור הארץ, וגם משהו שם יתנגש, או, או ייפתח, או יופחת, בסדר? יש לנו פה כל הזמן יבשות שכל הזמן נעות אחת מתחת לשנייה, או מתנגשות אחת בתוך השנייה, או נמתחות, או נדחסות, בסדר? או זזות צפון ודרום, שזה הדרום. אז אני ממש מתנצלת, אמרתי בהתחלה שאני מדלג על דברים שאני רואה שאין לנו זמן. בגדול, זה מה שהוביל אותנו מפנגיה, מאותה יבשת על, שפה ים טטיס ופה ארץ ישראל הקטנה, רואים אותה? בטח. בסדר? קטנטון חמודה. זה מה שהוביל אותנו בסופו של דבר לכל אותו תהליך הזה ש, של התפרדות של היבשות אחת מהשנייה. וזה מוביל לאיפה יפה. לבקשתך, מהמם. הוא אמר לי כל מיני מושגים לא ברורים, כמו פרקמבריום, קנוזויקון, מזוזויקון, כל מיני דברים כאלה שאני רוצה להבין אותם. כשאומרים לי כנומן טורון, אני רוצה להבין במה מדובר. אז פה אני חושבת שאם עד עכשיו זה היה ממש רק שיהיה לנו איזה שהם מושגים בסיסיים שנוכל איתם לעבוד, זה מבחינתי המוקד שחשוב בסופו של דבר, אני אצא מפה. מה אתם תצטרכו להבין או לדעת כדי להתחיל להסביר למודרכים שלכם. אז, שלום. אז, וכמובן, ארץ ישראל, ממה קרה לה, מה התהליכים שהיא עברה? למה יש לנו פה פתאום, לא יודע, למה יש לנו פה פתאום רמה של מדבר, פה פתאום הרים, שם פתאום גבעות כאלה של שפלה, שם מישור חוף, איך זה בכלל נמצא, כל אותם, קיצור, את ה... מה, את הנוף הזה, את הטופוגרפיה, הארץ ישראלית, מה גרם לי? אז יש שיטה, שיטת חמשת השלבים, כך אפשר לחברות אותה. יש חמישה שלבים עיקריים, אני עכשיו לא מדברת על כל העולם, אבל בגדול, במקביל אלינו גם קרו עוד דברים בארצות אחרות כמובן. אצלנו חמישה שלבים עיקריים השפיעו על הנוף, על מה שאנחנו רואים אצלנו. אז קודם כל, רק תכתבו את כולם, ואני אסביר אחד אחד את בסדר, איך זה נוצר. אני אתן שנייה רגע דקה למי שרוצה רגע להעתיק, כדי שיהיה לכם את זה מול העיניים. ואז אני אסביר על כל שאלה. Thank you.
זאת שלך את המצגת, נכון? כן, אפשר להתיג את זה אחרי. פשוט, אבל זה עכשיו, כשאתה מדבר, אתה מדבר על זה, אז אנשים ירצו לדעת, רגע, מה יקרה הלאה, משהו במתח. אז תכף את זה. אני אראה את הכדור. מה, הכדור מסתבר? אבל הזווית לא נכון. מה, הזווית של כדור הארץ? אין, הוויקיפדיה האלה. אתה עושה עד לקדבק, עכשיו אתה אומר, לפחות אז... אה, אתה יודע מה? אז צריכה לשנות את המוצגת, להזיז את זה כזה, שהוא יהיה לאחסון. את כל הריבוע. אז עדיף נכון, תלוי אם אתה מסתכל. בסדר, כולם סיימו לכתוב, מי שרצה? כן? טוב, אז בואו נתחיל דבר לדבר. כמובן שאני ממש לא מעניין אותי עכשיו לדבר על אמריקה, ובסדר, אני ממש ממש עכשיו מתמקדת בתופעות שהיו באזור שלה. אז השלב הראשון, חמשת השלבים, זה התבצרותה של אפריקה. איך אפריקה נוצרה? כל מיני חדירות מגמטיות, מה זה אומר? איזה סלעים? סלעי יסוד. סלעים, בואו נשמע שם מושגים שאנחנו לא מכירים. סלעי היסוד שלנו יוצרים את אפריקה. כשמדברים על המושג המסיב הרבונובי, זה בתקופה הזו של היווצרות אפריקה. המסיב הרבונובי, מסיב זה גוש, בסדר? כי בניגוד לסלעי משקע שבאים בשכבות, סלעי היסוד תמיד באים בגוש, בסדר? המסיב הרבונובי הזה מגיע לנו כמובן מאזור ערב ונוביה, בסדר? ומתפשט עד האזור שלנו, איך הוא נוצר? בעצם יוצא לנו כמעט כל היבשת, או כל האזור של אפריקה המזרחית יותר. זה בעצם חמישה לוחות. חמישה לוחות שביניהם היו פסים ימיים. למה זה חשוב להבין? בגלל שדיברנו לפני כן על כל מיני גבולות, ודיברנו על גבול הפחתה, כאשר לוח ימי נכנס מתחת ללוח יבשתי. ואז מה זה גורם אוטומטית בגבול הפחתה? הלוח הימי נכנס, הלוח היבשתי עולה מעליו, מה אם בחרנו פה? יחסים, מאוד בשפה, בעגה המקצועית, זה אורוגנים, בסדר? הרבה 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 יחסים. אז המון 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 יחסים, יש לנו פה חמישה לוחות. עם פסים ימיים ביניהם, זה אומר שביניהם יש כמה גבולות הפחתה, אחד עד השני. כל אותם גבולות הפחתה יוצרים לנו שרשראות של אורוגנים, הרבה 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 יחסי ענק. ענק, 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 שבגלל שהם המים, יש להם משקל יותר כבד, וברגע שהם נכנסים מתחת לאותם סלעים של קרום יבשתי, שם בדיוק המים, בניגוד נגיד למשהו שהוא יותר כבד, או מה שיש לנו במעטפת, שהיא חמה, ברגע שמים מתחממים, הם מתחממו הרבה יותר מהר, נכון לעומת הנוזל עצמיגי יותר שהיה כאן לפני כן המעטפת, ואז יפצרו לנו שורות של הרי געש, וגם כן הסלעים הפלוטונים האלה, הסלעים, סלעי היסוד, יעלו בקצב יותר מסיבי לעומת מה שהיה להם עד עכשיו. כשיש לנו אזור של גבול הפחתה, יפצרו לנו גם הרבה הרבה הרבה, כל אותם רכסים שיתרוממו, יורכבו כמעט ובעיקר מסלעי יסוד. וגם כן הם יעברו הרבה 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 לחצים וכו', ולכן גם כמעט כולם עברו מטמורפוזה. זאת אומרת שאפריקה, או אם אנחנו מגדירים את המסיב הרבונובי, זה תוצאה של גושי ענק שהתרוממו, כמעט הרוב הגדול זה סלעי יסוד, וסלעים מטמורפים. זה מה שאתם צריכים לדעת. אבל, זה רק השלב הראשון, לקח לו המון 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 זמן. אמרנו על שלושה דברים עולם הגיאולוגי אומר, מה נכון? מה בסוף יקרה לנו? בלעים. אז זה שלב ב', רגע, הנה, זה רק המסיב הרבונובי, תדעו שיש לנו גם מסיב קונגו ובמערב אפריקה, לנו רלוונטי למסיב שקרוב בינינו, נשאר מארץ ישראל, בסדר? ובפרוטה של אפריקה קרו עוד כמה מסיבים. לנו רלוונטי רק המסיב הרבונובי. והשלב הבא זה שיש שלב של שקט טקטוני. כל פנגאה משתתקת, נחמד לה ורגוע לה, וטוב לה בעולם. ופנגאה משתתקת, מה זה אומר שיש שקט טקטוני? בליה. שרוב הדבר, רוב מה שיקרה עכשיו, זה בליה. לא יהיה לנו התרוממות, לא יהיה לנו קרומים שזזים ונעים, ולכן אין גבולות של הפחתה וגבולות של פתיחה וטרונספורמים למיניהם. לכן, אם יש שקט טקטוני, הדבר היחיד שיהיה, זה בליה מטורפת. בליה של מה?
של סיני, יסוד, אוקיי? של כל הנשיא והרמלומי מתחיל להתבלות עכשיו. והוא בעיקר, בעיקר, בעיקר מתבלה לאבן חול, נכון? אמרנו, אבן חול, סלע משקה יבשתי, מתת פלפלין, זה כמעט מישור, בסדר? זה יוצר לנו נוף כמעט מישורי. עד כדי כך, שימו לב כמה זמן, 250 מיליון שנה של, של שקט טקטוני, זה פשוט יוצר בליה, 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 בליה. כל אותם יחסים, יחסי ענק שהיו שם, פשוט מתבלים, והכל נשטף. זהו, בהתחלה, כשזה גבוה, לאן נשטף? לא, לא, לא ים. אוקיי, לאיפה שכן היו ימות, אוקיינוסים למיניהם. ובאיזשהו שלב, אנחנו תכף נראה מה יקרה, כאשר כבר זה נהיה פלפלן, וכבר אין המים לאן לסחוף יותר. בינתיים בשלב הזה, 250 מיליון שנה של יצירת פלטת ענק, אוקיי? פלטה ענקית, ענקית, ענקית. לא יודעת, בלעה של קצב של מילימטר לשנה, לא יודעת איך הם בדקו את זה, אבל כבר תראו. אבל, עכשיו, מה שאמרת, כשכבר אין למים מקום אליהם יכולים לסחוף את כל אותה בליה גדולה, אז לראשונה ייווצרו לנו סלעי משקע בעולם. עד עכשיו היה לנו רק סלעי יסוד באזור שלנו. עכשיו התחילו לבצר לנו אותם סלעי משקע. יבשתיים כמובן, אתה יודע? ואם נסתכל על המחשה של אריה בר, שאני מתנצלת על הטשטוש שבה, אבל שנייה ניקח את זה עכשיו צפון-דרום, בסדר? פה צפון, פה דרום, המסיב הערב הנובי, באזור שלנו כבר מתחיל להיות לנו פה סלעי משקע יבשתיים. אחרי זה סלעי משקע ימיים, שאני כבר אגיע להם, זה שלב ג'. אופ, הגענו לשלב ג'. עכשיו יש לנו שלב מאוד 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 ארוך, שזה יעקב כל השמות שאתה מכיר, אוקיי? כל הקינומן, פירון, סנון, מסטריך, אוקיי, כל הדברים האלה הם בשלב הזה של אוקיינוס תטיס. כי אוקיינוס תטיס בעצם בא ומציף לנו את אזור ארץ ישראל. העניין הוא שהוא מציף ונסוג לחילופין. בסדר? כל המציף ונסוג. כשהוא מציף, כי יש לנו סלעי משקע ימיים שהשקיעו, וכשהוא ייסוג, יבצרו לנו סלעי משקע יבשתי. יבשתי. מאוד מאוד פשוט. למה אני עשיתי עוד לפני 65 מיליון שנה, עוד לפני 32? בגלל שהאוקיינוס זאת עוד תקופה של שרידי אוקיינוס תטיס שעוד פעם מקטיפה וחוזרת, ולכן ניתן לעשות שכל השלב הזה, הצפה של אוקיינוס תטיס, הצפה ונסיגה לחילופין, זה כל אותם שנים, רק שבעץ קורה משהו מאוד חשוב, זה שלב ד'. שלב ד' קורה תוך כדי שאוקיינוס תטיס מציף ונסוג פה. אני כבר אסביר. כמובן, ברגע שיש לנו אוקיינוס תטיס שמציף ונסוג, יהיה לנו לפעמים סלעי משקע ימיים, לפעמים סלעי משקע יבשתיים. קריטיקון תחתון, זה אתם צריכים לזכור את השם הזה. זה קרה לפני 140 מיליון שנה, התחילה התקופה הזאת. כשהקריטיקון תחתון באזור שלנו היה יחסית שלב יבשתי, ולכן רוב הסלעים שאנחנו נראה סלעי אבני חול. כל האבן חול הצבעונית שאנחנו מכירים, יש לנו מכתשים, היא קריטיקון תחתון. מי שרוצה לפתור את החבורות יכול. אחרי זה, הקנומן והטורון. מה? זאת אומרת שמענו לאט ושחר תסביר לאבן חול הלובית. זה יבשתי וזה מין נחלים קדמונים. אבל אז הוא הצביע ואמר לכיוון ערב הסעודית. הוא אמר, הנחלים הגיעו משם. וכאן את אומרת שזה הגיע מאפריקה. אבל זה הגיע מיחד, תחשבי. אז כאילו סותר לי את ה... עדיין לא היה לך את הטרנספורם הזה, בסדר? כל היה יבשת אחת. כל זה היה ביחד. בסדר, עוד לא הגעתי, זה שלב ממש מאוחר, גם המלך ממש תינוק, עכשיו אני לא, בסדר? בשלב הזה, הנחלים מגיעים, זה עוצמת הנחלים, בעיקר מנוביה, בסדר? במצרים, לכן האבן חול הנובית, בסדר? הם מגיעים, מגיעים מדרום, מגיעים מדרום-מזרח, וגם מזרח כלפי מערב. כל הנחלים, בסופו של דבר, לאן שוטפים?
כיוון אוקיינוס טרטיס, זה עוד לא ים תיכון. רק אחרי שזה ייווצר, עוד מעט נגיע לשלב הזה, אז פתאום יש לנו נתק, קודם כל, בין הנחלים מהמזרח למערב. וגם כן, יש לנו פה פתאום, נוצר לנו פה רכס מרכזי בפנים, שיוצר לנו מין קו פרשת מים פנימית שלנו, שלא בכלל לא מזורמת חלק מזרחה וחלק מערב. שלום, אז זה למשל, כן, זה בתיקון התחתון אמרנו, הקנומן והטורון. אני כבר אסביר מה זה ממש כל אחד, אני אגע בזה טיפה יותר, שהיא מרכיבה לנו, אם אמרתי, היינו יכולים עכשיו להסיר את כל אותם מבנים שהם מכירים לנו, היינו רואים את אותם סיני גיר דולמי של חבורת יהודה, הם נוצרו בעיקר בקנומן ובטורון, ואז תקופת הסנור. יש אנשים שיגידו מה זה הכללות האלה, אבל באמת אפשר לזכור את זה בצורה ממש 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 פשוטה, כן? סמך, טט, ולפני כן קוף, סטק. בסדר? סטק. ממש פשוט. אוקיי, הסנון הוא מאוחר, לפניו היה טורון ולפניו היה קנומן. בסדר? ממש צעיר הסנון. מה שקורה אבל שחבורת הר הצופים שמושקעת על גבי, אני עכשיו, עדיין רק בהשקעה של סילי משקע, אין לנו עדיין התרוממות, אנחנו עדיין בשלב, כל מונו השלושה דברים עולם הגיאולוגיה אומר, אנחנו עדיין בשלב השיחוב. הדבר הראשוני שהשתחרב לנו עוד לפני כן היה המסיב הארבון, ומישהו לא מה שהשתחרב פשוט היה המסיב, בסדר? השלב הבא זה השכבות של אוקיינוס טטיס, אחרי הבליה של המסיב, בסדר? אז יש לנו פה שכבות של קריטיקון תחתון שהם כמעט כולם אמרנו אבן חול טבעונית, שכבות של קנומן טורון שהם סילי משקע ימיים, גיר דולומית חבר, ועכשיו שכבות של סנון שהם גם סילי משקע ימיים, הפעם ים עמוק יותר ולכן הרוב הגדול יהיה קרטון וצור. אבל פה קורה משהו מעניין. אנחנו יודעים שכל השכבות האלה הן אחידות, ממש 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 אחידות, ופתאום בסנון, אם אנחנו מסתכלים, אנחנו רואים ש... יש לנו שכבה עבה בחלק המקומות, ובחלק המקומות השכבה תהיה מאוד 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 דקה. זאת אומרת שפה, תוך כדי שהסלעים בסנון מורבדים לנו, תוך כדי מתחיל לנו פרק 4, שלב 4. שמהו שלב 4? מי רשם? התרוממות כמתי הקשת הסור. אז עכשיו אני אגע בזה, ואתם תבינו, אנחנו מבחינתנו קיינוס טטיס עדיין ממשיך. הוא ממשיך עדיין להציף ולסגת עד היוקן, בסדר? אבל קורה כאן משהו שלב 4 שנכנס לתוך התקופה הזאת של האוקיינוס טטיס שמציף. רק אני, שתאמינו לי, עוד את ישראל הקטנה, חמודה, שימו לב שאוקיינוס טטיס בהתחלה להציף בקריטיקון התחתון רק עד לכאן, בסדר? ולכן רק החלק הצפון-מערבי של ארץ ישראל הוצף, ובקנומן הוא אפילו הוצף יותר, באיוקן מוצף הרבה יותר, אבל זה רק להראות שיש משהו שגורם לכך שהאוקיינוס יציף ושהאוקיינוס ייסוג. איך זה נוצר? למה יש לנו פה שלבים שונים? קרחונים. אוקיי, אז זה שני דברים שונים, כמו עידן הקרח, נכון? יש גם עידן הקרח 2 ו-3, נכון? והגיעו ל-4 פיקסל. לא משנה, אבל הם צודקים, היו כמה עידני קרח, אוקיי? אז כשיש לנו תופעה של קרחונים, כל הימים בעולם בעצם הם מתמצקים למקום אחיד. יש לנו תופעה שכדור הארץ מתחמם, ויש לנו מזג אוויר יותר חם, הקרחונים נמסים, ופשוט הים מציף את האזור. אוקיי? ואז שוב קרחונים, ושוב הצפה, וזה גם... מה הכיוון של ההצפה שלנו? מצפון מערב, אוקיי? ארץ ישראל היא כזאת משוחרת, אתה חמודה. היא עדיין לא זזה, היא עדיין כל זה לא התנגש פה. בסדר, אנחנו לפני ההתנגשות, אנחנו עדיין פה שוחרים לנו, ולכן כיוון ההצפה, ארץ ישראל תוצף מצפון מערב. אז בקריטיקון התחתון אמרנו מה רוב הכמות של סיני משקע שנראה? סיני משקע יבשתיים, אבן חול. בסדר, הים לא הציף עד למטה. הקנומן, בטורון, הים הציף הרבה יותר. עכשיו נגיע לשלב 4. שנייה רגע לפני, רק בשביל שיהיה לכם איזשהו סדר. יש הרבה יותר תקופות, הרבה יותר חבורות, אבל אלה הן החבורות העיקריות והתקופות העיקריות שהן נוגעות הן לשלב 3 וחלק משלב 4. מבחינת ההרוודה, יש לנו בקריטיקון התחתון
אבן חול צבעונית. מי שרוצה, שיכתוב את השמות של החבורות, אם אתם רוצים. יש לנו בקנומן ובטורון סגעי משקע ימיים, אמרנו, נכון? בעיקר גיר, דולומית וחבר. זה חבורת יהודה, שמרכיבה לנו את הרי יהודה ואת הרי הנגב ואת הרי הגליל. חבורת יהודה היא חבורה מאוד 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 חשובה. היא נחפור בה, נגיע לטבעון התחתון. נגיע לאבן חול צבעונית. איפה כבר נחפר לנו אוטומטית על ידי הטבע? המכתשים. לכן, האבן חול שאנחנו נראה שם, הוא בא, אנחנו נראה אבן חול צבעונית. אולי גם נגיע ליורו ולטריאס שהם קודמים, אבל לא משנה. על חבורת יהודה, וכן עמד טורון. אחרי זה מגיע לנו הסלון, שאמרנו שהים היה עמוק יותר, והשקיע לנו בעיקר צור וקירטון. מי שמכיר את המונחים צור משש וקירטון מנוחה, זה, בסדר? זה חבורת הרצופים. ובסנון, ובתקופה הרבה יותר מאוחרת, באוקר, יש לנו ים שבחלק מהמקומות, בחלק המערבי יותר של ארץ ישראל, הים היה עמוק יותר. בחלק הטיפה יותר פנימי, הים היה רדוד יותר, הגיוני, נכון? ולכן כתבתי קירטון או גיר. כי למשל, תסתכלי רגע, אני לא להגיד ללנדר ששמתי על חלקים לעצמו סלוגר, אוקיי? נכנע לא להלשיר. איך אני כבר לא אכפה? אז נגיד, זאת מפה גיאולוגית, אז אפשר לראות שהצבעים משקפים לנו תקופות ולא סוגי מפלס. איך אני יודעת את זה? כי בתקופה של מה שאנחנו רואים, הירוק בעיקר זה קנומן טורון, בסדר? הירוק פה במפה זה קנומן וטורון. יש פה את הירוק הכאב, את הירוק הבהיר יותר. קנומן זה הכאב והבהיר יותר זה הטורון. יש לנו גם סנון. אז לא נכנס לזה עכשיו, כי בסדר, זה כל החלק הזה של נגיד מדבר יהודה. בסדר? ויש לנו את הצהוב, שזה הרבדות מתקופת האוקן. אבל כל שפלת יהודה הייתה יותר עמוקה, המים, האוקיינוס שהציף שם היה יותר עמוק, ולכן הוא הרבין לנו בעיקר קרטון. זה כל אותם, כי הערים, לא משנה, אני לא נכנסת, הערים קדמו, כן, אני עוד לא הגעתי לזה. אוקיי, זה מה תקופה מאוחרת יותר, אני עוד לא נכנסתי לגמרי, רק חשוב לי שתבינו שפה, בגלל שהים היה יותר עמוק, זה השקיע לנו בעיקר קרטון, אוקיי? גם פה, כל רמת עובדת זה בעיקר קרטון. היינו שם, נכון, תיארנו, מאוד מאוד נוח לחצוב בקרטון, כל אותם מערות בר כוכבא, כל המערות שם בעובדת של הנבטים, בסדר? זה הכל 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 אוקיי, פה רמות מנשה נגיד, בסדר? קר שפשוט התמלא. לעומת זאת, פה הגלבוע זה באותה תקופה, אותה תקופה בדיוק, רק שהוא גיר. בסדר? כי הים שם היה רדוד יותר, הוא נכנס יותר לעומק המשב, והוא היה רדוד יותר בתקופה. פה נגיד, זה הגיר. כאן בגולן זה גם כן גיר, מאותה תקופה. בסדר? אבל הבטחתי לכם, אמרתי לכם שמשהו קרה באמצע. משהו קרה בין, תוך כדי תקופת הסנון. נכון? אמרנו תוך כדי, ולכן הזכרתי שהסנון, האובי של השכבות, הוא שונה. יש לנו בחלק המקומות שכבות רבות, ובחלק המקומות שכבות יותר דקות. מה זה אמרתי שקרה? זה שלב ד' או ג'. התרוממות כמדי הקשת הסורית. מה זה אומר? זה אומר שלפני 80 מיליון שנה, אפריקה התנגשה באירופה. כל מה שראינו שהיה לפני כן כאן בפנגאה הזה, פתאום חלק מאפריקה עלה צפונה והתנגש באירופה, כן? אפריקה התנגשה באירופה, זה גורם לאוקיינוס טטיס שהיה כאן, אתם זוכרים את הפנגאה, בסדר? זאת אירופה, זאת אפריקה, אוקיינוס טטיס שהיה עד לכאן, מתחיל להיסגר, כי משהו כאן עכשיו סוגר אותו, הוא מתחיל להיסגר, והתוצאה של ההתנגשות הזו גורמת להרמה מטורפת של כל הערים הכי גבוהים שאנחנו מכירים בעולם, כל הרי האלפים, ואני עוד מעט אראה לכם את הכל בצורה מסודרת. יש שיכנו את זה ממש קורטוניזציה שלמה של כל העולם, פשוט מלא קמטים מטורפים, בעיקר במרכז אירופה. ואז בתוך כל זה יש לנו גם, כן, קטע ביניים של אוקן שאותנו מציף, אבל אני כבר אגע בזה, ומשקיע על חברת עובדת. בואו נראה.
בתוך כל זה, אם שם קומת לנו הכימות האלפיני, אצלנו, בסופו של דבר זה הגיע מהכימות המאוד מאוד מסיבי שהיה שם, אצלנו זה היה כימות יותר קטן, בסדר, יותר נחמד למשתמש, יותר נוח לנו לטפס פה על הערים מאשר שם, ואז התקמתה לנו סדרת ההר המרכזית של ארץ ישראל. זה קורה לפני 80 מיליון שנה. עד לפני 65 מיליון. זה אירוע מאוד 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 מרכזי כאן בארץ. זה היה בסוף הטורון ולאורך כל הסנון. ולכן אם עד עכשיו היו לנו, היו לנו שכבות של סלעי משקע, סלעי יסוד, אחרי זה סלעי משקע בקרטיקון התחתון, אבן חול נובית, אחרי זה סלעי משקע בקנומן, אחרי סלעי משקע בטורון, פתאום הכל מתחיל להתקמת. ותוך כדי מעובדים לנו סלעי הסנון, ולכן בראש הכמרים יהיה לנו שכבות מאוד מאוד דקות, ובקערים השכבות יהיו יותר עבות. רואים את זה הרבה יותר טוב בנגב, אבל גם רואים את זה כאן בארץ. כן, גם בארץ, גם באזור המרכז, מרכז הארץ רואים את זה ממש טוב. למשל, פה מדבר יהודה זה סנון, אתה יודע? כל רמת המדבר זה צור וקרטון. אבל כשאנחנו עולים לנו למעלה, אלינו, לאזור שלנו, אנחנו כבר נראה את הקנומן בטופון, תגיעו את הדולומית שהיה קודם. אני אראה לכם את זה עוד מעט בצורה יותר מסוימת, אז סתם הסתבכתי מזה. אז הנה, עכשיו קצת בעברית. זה התוצאה של ההתנגשות, תראו איך רואים ממש יפה את הרצף הזה של הרכסים. בסדר? הלוח, הלוחות מתנגשים ביניהם. ותראו, כל הערים שאנחנו מכירים, וכתוצאה מזה, אם זה הפירינאים והאלפים והאינדוס והאודופי והרי הטאורוס בטורקיה והקווקז והזאגרוס וכל הם כמובן ההימלאיה, בסדר? כל זה כתוצאה מאותה איזושהי כימות אלפיני מטורף. ואצלנו בארץ, הרי הזאגרוס היו כנראה מאוד מאוד יחסית קרובים אלינו מעיראק, ומתחילים תופעה של קרטוניזציה, מה שנקרא פה יותר מסיבי, פה יותר גבוה, לאט לאט מתכמת, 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 וגם הגיע אל ארץ ישראל הקטנטונת שלנו חמודה, גם כן משתתפת בכל החגיגה, אבל השתתפות מאוד מאוד נמוכה. הנה, תראו את הקמטים האלה, הקמטים של ארץ ישראל נכללים בקמטי הקשת הסורית. אנחנו חלק מהכימות האלפיני, אבל אנחנו תת כימות כזה, בתוך כל המכלול הזה. קמטי הקשת הסורית שהכיוון שלהם הוא דרום-מזרח, דרום-מערב, צפון-מזרח. בסדר? רואים שזה בצורה של סוג של קשת, וזה מקמט לנו את כל, הרכסים שאנחנו מכירים בנגב, את, אותה, את כל אותם סדרת העם מרכזית וגליל, בעצם את כל הרכסים הללו. אתם לא מאמינים, תראו את הכיוון של הקמטים בנגב. ובדיוק זה. בסדר? אנחנו מכירים אותם, אני לא חוזרת עליהם, וגם הקמטים האלה, כל סדרת ההר המרכזית, רק שהכיוון של המפה צריך באמת להצפין נכון, הכיוון גם כן של כמר המעלה וכמר חברון וכולי, גם הקמטים, כמר אלפר, כל הקמטים הללו, כל אותם כמרים, הכיוון שלהם הוא באמת דרום-מערב, צפון-מזרח, בסדר? כל הכיוון הזה, אבל הוא טרום דקה. הוא טרום דקה, כן, אנחנו בשלב 4, עוד לא הגענו, בשלב 5 יהיה כבר, אנחנו ניגע בדקה. עדיין היה. מה? עדיין היה. ועדיין הטטס מציף ולסוף בשלב הזה. עכשיו הגענו, נגמר כבר אוקיינוס טטיס, נגמרו לנו, נגמרנו שלב הקמטים, ועכשיו שלב 5 זה היווצרות, זה בעצם הביקוע של אפריקה, שגורמת לכך שים המלח ייווצר לנו כאן. אז לפני 65 מיליון שנה, עזבו, הגוש הטאורי עוזב לנו את אפריקה ומתנגש בטאורוס ומרים את האזור הזה שם. בסופו של דבר זה גורם לאיזשהם, קיצור, סדרה של פעולות שבסופו של דבר מגיעים גם לים הסוף שלנו, שהוא מתחיל להיפתח. יש לנו קצת, בוא נגיד שזה ככה, עברנו תאונת דרכים, חס וחלילה, אבל נגיד הרכב עבר והלך. מסדרים אותו מארגנים, שוב תשס ומתקנים, יעבור עוד פעם תאונת דרכים, איפה מחדש שהוא יישבר, באותו מקום שכבר פעם הוא נשבר. ולכן, בזמן שים סוף מתחיל להיפתח לנו, איך הוא מתחיל להיפתח? בעזרת רכס
מרכז אוקיאני, אוקיי? מתחיל להיפתח, אז יש לנו חידוש של אותה פעילות טקטונית בקמטי הקשת הסורית אצלנו בארץ. פתאום קמטי הקשת הסורית שלנו מתחילים להתרומם אפילו יותר. כן, לפני 20 מיליון שנה, אחרי שהאוקיין הציף פה, בסדר? אחרי שכבר אין לנו יותר אוקיינוס טטיס כמעט באזור, כי זהו כבר ממש נסגר. אז עכשיו יש לנו פעילות נוספת שמרימה לנו מחלש כל פעם את הקמטים, ובתוך כל זה, לפני 6 מיליון שנה, ים המלח מתחיל להיווצר. זאת אומרת, כל הטרנספורם הזה מתחיל לזוז לנו, כל אותה תזוזה אופקית שדיברנו עליה, בסדר? מתחיל להיווצר לנו, בסופו של דבר ייצור לנו פה קו פרשת מים משלנו, פנימי, בתוך עצמנו, אוקיי? הקמטים האלה כבר היו קיימים לפני ים המלח. צריך להבין את זה, כל זה כבר התקמת קודם. אבל עכשיו, ברגע שיש לנו את הטרנספורם הזה, שוב, כמו תאונת דרכים, באותו מקום שבו כבר היה לנו את הכימות, הכימות הזה מורם אפילו יותר. ועכשיו יש לנו את הקו פרשת מים הזה משלנו. זאת אומרת שעד הקטע הזה, עדיין כל הדפקים זרמו לאותו כיוון. מעכשיו התנתקנו מהם ואנחנו... איך הם עברו את הכימות? איך הם מה? איך הם עברו את הכימות? אז הם עברו דרך הכמרים, דרך הקערים, עברו שם בקערים, עברו במקים, יש לנו... עברו, הסתדרו. זה נכון שהם ניסו למצוא את הנתיבים אחרים, והיו איזה המון בקמטי הנגב, אבל אני לא נכנסת לזה עכשיו, אבל הם עברו. לא באותה מסה ולא באותה עצמה, זה לא... אבל יש לנו כבר במיוקן, שזה מאוחר ליוקן, יש לנו גם כן שכבות של אבני חול שרואים שם בנגב, שכבות על גבי שכבות, מאוד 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 מסיביות. לא כמו בקריטיקון התחתון, אבל גם כן. אז הנה, אז בית הים המלח צריך לדעת שהוא רק חלק מאותו שבר סורי-אפריקאי שיותר נכון... אתה חותבת ים המלח ככה? מה? בכוונה את חותבת ככה? זה כיף, אבל זה לא נכון לכתוב ככה. חלק מהשבר הסורי-אפריקאי, אבל זה לא נכון לקרוא איזה שבר סורי-אפריקאי, זה כמו להגיד אופציות. יש דברים שכיף לך לעשות, אתה עושה לך. זה חלק מאותה מערכת שבר, של שבר סורי אפריקאי, אז זה לא נכון לקרוא לזה שבר סורי אפריקאי, אוקיי? אתם רוצים להיות מדויקים, תגידו בקע ים המלח, או טרנספורם ים המלח, בסדר? אז זה בעצם מתחיל ממזרח אפריקה, דרך ים סוף, מפרץ אילת, דרך שבר ים המלח והלבנון, ומגיע ממש עד הרי הטאורוס, אם תרצו, זה השבר הטורקי אפריקני, בסדר? אופנן. עוסמה אני באמת, ממש, כן, עדיף לא אולי להיות סור. ואני לא נכנסת יותר מזה, את כל השאר אתם כבר יודעים. עוד תופעה שכן חשוב להבין אותה בתוך כל ההיבט הזה של שבר ים המלח, זה מה שבסופו של דבר, חוץ מאותם, אותו קו פרשת מים שזהירים לנו, קו פרשת מים שלנו עצמאי, שלא קשור לנחלי שאר העולם. גם כן, נוצרו לנו המכתשים, זה הכל נוצר בשלב 5. למה? בעקבות זה שיש לנו פתאום בסיס חיפה מאוד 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 נמוך ומאוד קרוב וחדש, אז עכשיו הערים יכולים להתבלות לכיוון שהוא אחר. ולכן, זה נגיד, נגיד זה המכתש הקטן, שהיחיד שאפשר בתמונה אחת ממש לכלול אותו מכל הכיוונים ולראות אותו שלם, אז זה למשל. להבין שתופעת המכתשים היא נובעת מאותו טרנספורם ים המלח. וכמובן, הכימות הנוסף שהרים מחדש עוד פעם את רכסי הנגב, והרים אותם אפילו יותר וחשף אותם יותר לבליה. אז אם אני אסכם את 5 השלבים... אתם יודעים מה שנייה הרי לפני. פשוט אמרתי לכם ספציפית את הרי יהודה ואת האזור הזה. ים המלח זה בעצם, וואי, ים המלח זה בעצם, זה העידוי, אוקיי? שם היה יותר, עידוי יותר גבוה, כי זה מקום יותר עמוך. אבל הסלעים הם מסילי מלח בגלל העידוי. נכון, העידוי היותר מוגבר. זה לא ים התטיס, זה... לא, אבל זה כן, כי היה שם שלוחה שהגיעה דרך העמקים, הגיעה לכל, זה ימת הלשון, ימת המורה, אני לא נכנסת לזה עכשיו, היום מה שנשאלנו זה רק ים המלח. אבל איזו שלוחה ש... וכנרת, בגלל המים מהצפון והנזילות? כן, אני אבל עכשיו לא נכנסת לזה עכשיו. אוקיי, אז אני אגיד לך אחר. אוקיי, אני רק שנייה,
מה קרה באזור הזה של האדמה. השכבות הראשונות זה הקנומן והטרון מבחינתנו, חבורת יהודה, גיר דולומית, מעליהם חבורת הרצופים סנון, קירטון וצור. אחרי השחרור מה בא לנו? הקימות, אוקיי? הקשת הסורית, קימתה לנו את אותם ערים. ואז, אוקיי, בסדר? ואז יש לנו בליה. רגע. בסדר, קודם כל תראו, השפלה הכולה מתמלאת לנו בסנון, בקריטון בצור, כל החלק העליון אמרנו יותר דר, חלק בקערים יותר רזה, כי זה תוך כדי הקימות הקשת, הקימות בעצם של הקשת הסורית. כל מדבר יהודה עמוס בסנון בקריטון בצור. ואחרי זה יש לנו בליה, כל החלק העליון של הסנון בהר מתבלה, האמת שגם החלק הזה צריך להוריד אותו מהתמונה כי הוא גם כן מתבלה, ובינתיים באוקן, תקופה הרבה יותר מאוחרת, רק שפלת יהודה התמלאה. יש שטוענים שהכל התמלאה כשבקושי וממש נסחף כבר. בסופו של דבר מה שאנחנו נראה היום בעיניים, אנחנו נראה את זה. שלוש חבורות עיקריות באזור שלנו. אתם יודעים אותם, אתם יודעים את החבורות. אתם רוצים שמות לחבורות רלוונטיות לכם כמדריכים, זה אלה. זה חבורת יהודה, הגיר והדולומית, סילי משקל ימין כמובן. חבורת הר הצופים, הקריטון והצור שאנחנו נראות הם רק בשוליים של הרי יהודה. ולא סתם נקרא לזה חבורת הר הצופים, כי כשנטייל פה, רק כשנגיע להר הצופים פתאום נתקל בהם שוב. ולאורך כל מדבר יהודה נראה את חבורת הר הצופים הזו. ומעליהם, בתקופה הרבה יותר מאוחרת, זה הקריטון הרך הזה של האוקן בשפלה. בסדר? זה התמונת מצב ש... שיכולה לסדר לכם את ה... כן, אבל רק בשפלה. יכול להיות שהיא גם הציפה יותר, אבל זה כבר התבלה, כי זה ממש שפה מזערית לעומת השפלה. בסדר? חברות עובדה זה גם מה שתתקלו ברמת עובדת וגם אמרנו ברמות מנשה. בסדר? או התבליט הזה של המכון הגיאולוגי, שהוא ממש תבליט מצוין, מראה לנו פה את השכבות של הקנומן והטורון. בסדר? תראו את הכימות שהם עברו. השכבות של הסנון, שהן מרכיבות לנו את כל מדבר יהודה, וגם מתוך את השפלה, פשוט אנחנו לא רואים את זה רק בשוליים רואים, וכמובן חבורת השפלה או חבורת עובדה, שזה הקירטון הרך. בסדר, אנחנו נסדר לכם את הרוב בקטע. רגע, סגולה, מה קו שבר בין ה... במצוק העתיקים. לא, בין האוקן לבין הסנון במדבר יהודה. מה זה הנחל הזה במצוק? זה נחל ספציפי. מן הסתם אני משערת שזה ואדי קד, כי הוא הכי גדול. אבל זה מן הסתם שזה מן הסתם שורק, כי הוא הכי גדול. אבל... הצהוב הזה זה הסנון, זה הקרטון והצור. בסדר? זה גם הצהר של הרופה הגיאולוגית. זה הצבעים במפות. זה לא, במפה גיאולוגית זה לא גיאולוגית. זה סנון? לא, זה כל זה סנון, בסדר? אני לא נכנסתי לתוך השכבות הזאת בסנון. לא, אבל כי יש, גם בתוך כל התקופה יש לך כמה שכבות, אבל בגדול, גם בתוך הקנומן והטורון, יש לך הרבה מעבר לגיר דולומית וחווה. זה גם, זה לא בדיוק ככה, אבל ממש פישרת. אז אני אתן עכשיו סיכום של שיטת חמשת השלבים, בסדר? וברשותו של יעקב ולבקשתו, נעשה את זה במקביל לזה. כי את זה אנחנו מכירים, מכירים את השמות האלה ולא ממש מבינים מה הקשר שלהם, נכון? הפרק האמברים, הפלאוזוויקון, מזוזוק, מזוזויקון וכו'. אז בואו נעשה את זה במקביל. לכן חשוב לדעת שבמזוזויקון, אז התרחשו רוב הדברים המסעירים, או רוב הסלעים העיקריים שאנחנו נראים בעיניים, והמזוזויקון, אוקיי? בקנוזויקון התחילו בסוף, בפלסטה התחילו גם בני אדם להופיע על פני הפלנטה שלנו. אז כל החלק שלפניכם, בוא נגיד שבפרה-קמבריום אין לנו בכלל מובנים. מה שעה? יש לנו עוד 10 דקות. אוקיי, בפרה-קמבריום יש לנו בעיקר חד-תאיים, כל מיני, אין לנו עדיין שלדים בכלל. פה מתחילים להיות לנו שלדים בקמבריום. אבל הייתה פה איזושהי קטסטרופה, ואז מתחילים הדינוזאורים וכל אותם בעלי חיים יותר גדולים עלי אדמות. בסוף עידן המזוזויקון זה ההכחדה ההמונית, אולי מטאורית שבאה ופגעה, ואז הקנוזויקון זה השלב שהוא יותר הווה. בואו נראה איך הוא מסתדר עם שיטת חמשת השלבים שלמדנו. אז השלב הראשון מה אמרנו?
היווצרות, אפריקה, מה נמצא לנו שם? המסיב, הערב הנובי, אוקיי? בעיקר סילאי, יסוד, אוקיי? מה קורה להם אחרי אפריקה, תראו? ובדיוק מפה עד פה, פחות או יותר, אוקיי? עד לפני 500 מיליון שנה. מה קורה אחרי זה? הבליה. שלב הבא? הבליה. ממה נובעת הבליה? שקט. שקט טקטוני, אוקיי? כאילו שקט טקטוני עכשיו, 250 מיליון שנה, כל הפלאוזויקון, זה שלב של בליה מסיבית של כל אותם רכסים ענקיים שיצרו לנו את אפריקה, מתחילים להיות כמעט מישור ומגיעים לשלב של פלפל, נכון? כמעט מישור. מה השלב הבא? הצפת האוקיינוס. האוקיינוס טטיס עכשיו מציף ונסוג לחילופין. יפה, אז זה לוקח הרבה הרבה זמן, זה לאורך כל המזוזויקון, וגם נכנס לקנוזויקון, אוקיי? עד התאוקר. זה השלב האחרון שממש יש מים, אבל יש קצת גם אחרי זה, אבל ממש ממש בקושי, זה כבר לא אוקיינוס טטיס, אולי כבר אפשר לקרוא לו ים תיכון. זה הצפה של הצפה ונסיגה לחילופין, ובתוך כל השלב הזה, פה, הנה הקילומן והטורון, בסוף הטורון ולאורך כל הסנון, מה יש לנו? קימות. זה עכשיו שלב ארבע, נכון? הקימות של קמטי קשתסוי אצלנו, או בכלל הקימות האלפיני, בסדר? ובסופו של דבר, ממש, כאילו, בסוף של כל התהליך, זה הביקוע הזה של אפריקה. ואז גם טרנספורם ים המלח, לפני 6 מיליון שנה. פה, בתוך הפלייסטוקן כבר, בסדר? כאן. זה רק להראות כמה ים המלח, זה הדבר האחרון, נתן לנו את הפוש האחרון למה שאנחנו רואים בטופוגרפיה הארץ ישראלית של ימינו. זה אומר שכל 5 השלבים האלה, זה מה שבסופו של דבר נראה בעיניים. אנחנו נראה, איפה נראה את היווצרות אפריקה? אילת. בערי אילת בעיקר, וגם כמובן, יותר במכתשים קצת, אבל אוקיינוס טטיס איפה נראה? כל מקום, בעיקר מה נראה? סיני משקע. סיני משקע, בעיקר גיר דולומית, נכון? וצור וקרטון. אנחנו גם נראה את הקריטיקון התחתון, תראו שהקריטיקון הוא תחתון ועליון, אוקיי? בתוך הקריטיקון התחתון יש לנו כאן את הסיני משקע יבשתי, שזה היה ונכון לנובי. הקריטיקון העליון זה כנומן דרון סנון, זה הסטייק הזה, שאמרנו שמאוד קל לזכור. ואיפה נראה תרומות של קמטה קשת, בסדר? דיברנו, ובסופו של דבר, זה התהליכים שעיצבו לנו את ארץ ישראל שלנו, בתוך כל אותה המערכת העולמית. והבטחתי לכם לפני כן שיהיו ילדים טובים, נראה את עידן הקרח, רגע. בגלל זה מיהרנו כל השיעור. שימון, בית ומאיה זה של הטטיס? הרב אונובי. לא, אבל אני עוד מסוגל לדבר בכל זאת, פלייסטוקן ומי יוקן, בסדר. ככה נוצר כדור הארץ בעצם. בדיוק. שימו לב. ופשוט... כבר בתוך הלבה, שימו לב. זה הגרעין? זה הגרעין, כן. הכל בגללו הם ככה. הכל בגללו, הכל מה שאימד אתכם אנשים לתמורה.
תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה.